כשהתפשטנו, שקענו מהמכנסיים ומהחולצה, חבילה קשרנו עם הידית של החולצה, שהמספר יהיה כלפי למעלה, חבילה קטנה, ואת זה נתנו לחיטוי, ולא פתחו את זה. זה נכנס כנראה לאיזה קיטור או משהו בשביל קינים, אני יודע בשביל מה. אז אנחנו חיכינו ערומים עד שזה בא. אז חילקו, צעקו החוצה וכל אחד לקח חבילה מה שהיה שלו. וזה שלא היה זמן, אז אמרו כל אחד מהר תיקח החבילה ולך. ואז הלכנו והתלבשנו בדרך אפילו פעם אחת. אז בסריף הגענו, התחילו החבר'ה להחליף. זה שלי וזה שלך, אתה מבין? וחיכינו שם להתייבש עד שהתייבשת, לא היה ממה לנגב. גם פה לא היה ניגוב. ניגוב לא היה, רק מים. המים היו חמים? לא זוכר שהם בעצם. אתה זוכר שהיה כל כך קר פה? שחיכית ככה? לא היה כל כך קר. הצטופפו אנשים, לא עמדו מאחר כזה. אחד על יד השני, לחמם, להתייבש. וזה אחרי עבודה, שאתה לעשות חיטוי אחרי 12 שעות עבודה. אתה הולך בדרך הביתה, יש הצריף הזה עם החיטוי, עם המקלחת, ואתה מחכה בגדים, שזה מוכן, תלך הביתה לישון. ופעם היה גשם ואנחנו רצנו בגשם, חצי ערומים אחרי המקלחת והכל לצריף. לא יכולת לעמוד בחושך ולהתחיל להחליף בגדים, שזה שלך או לא שלך. זה קרה פעם אחת. בחורף. זה לא עשו כל חודש חיטוי, אבל עשו כל כמה זמן, לא זוכר, אבל עשו כמה פעמים חיטוי כזה. ונעליים נשאר לך ביד, והיה שם מים שהיית צריך לטבול אותו, שאתה נכנס לתוך המקלחת. את הנעליים. זהו. זה גם היה יותר חיטוי מאשר להתרחץ, קינים או דברים כאלה. כנראה, אני לא יודע. זהו שכן. הולכים עוד קצת למעלה. כן. אתה מכיר את הדרך. מה? אתה צריך להכיר את הדרך. עד? אתה צריך להכיר את הדרך. את זה אני לא יכול להכיר. באמת שלא מכיר. היה פה צריפים מסביב. אני זוכר שהיה מרחק שהיה אחרי הצריפים למעלה לגמרי. זה מה שאני זוכר. אבל יותר, אני לא מזהה את המקום שזה היה פה, אתה מבין? גם לא זוכר שהיו פה עצים או לא היו, אני לא זוכר. אתה זוכר, היו פה צריפים מסביב? עצים אני לא זוכר. צריפים היו? רק זוכר שאנחנו הלכנו בין צריפים.
אולי מפה תראה יותר טוב, סבא. מה היה פה? What was this? I think it was the shower. הוא חושב שפה היה מקלחות, סבא. Disinfection and shower. זה בשביל מה שאמרתי, זה בשביל החיטוי, דזינפקציה. אז זה היה... זה היה החיטוי.